אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל הסדרה, אתה חייב לקרוא את זה, של כאן חינוכית, של המלצות על ספרים, היא חזרה בעונה שנייה. אני ממש שמחה כי אני ממש אוהבת את התוכנית הזאת. אז אתמול עלה הפרק השני בעונה השנייה, ובאחד הפאנלים הייתה נערה בת 14 וחצי, קוראים לה אליה, שהיא בוקטוקרית. אגב, אם אתם מכירים את העמוד שלה בטיקטוק או באינסטגרם, אז תתייגו לי אותו, כי אני ממש אשמח לעקוב אחריה. היא אמרה שהיא נערה בת 14 וחצי שקוראת המון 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 ספרים, כמו בוקטוקריות, ושהיא במיוחד אוהבת ספרות מתח פסיכולוגי, אבל שגם התחילה לקרוא את מלחמה ושלום. המשתתפים בפאנלים הם המליצו לה על כל מיני דברים, באמת אני לא הכי התחברתי להמלצות שלהם, ובכלל אני כזה חושבת שהרבה פעמים שמנסים להמליץ לבני נוער בגיל הזה, ממש 14-15 וזה, אז קשה לאנשים מאוד לקלוע, והרבה פעמים חבל לי שלא ממליצים ישירות על ספרות נוער, ספרות שנכתבת במיוחד לבני נוער. כי יש המון מהספרות הזאת, ואני אומרת את זה גם בתור מי שכתבה ספרי נוער, אני סופרת גם של נוער וגם של מבוגרים, וגם עבדתי כמה שנים טובות בתור ספרנית בחטיבת ביניים, אז כאילו אני יודעת שעולם הזה של ספרות נוער מאוד מאוד עשיר ומאוד מאוד מגוון, ואפשר למצוא ספרים פחות או יותר בכל ז'אנר לבני נוער. לנערה המסוימת הזאת, לאליה, אני הייתי ממליצה על ספר אחר, אני הייתי ממליצה על הספר היינו שקרנים, זה ספר נוער ממש ממש טוב, סטרילר, מותח, קוראים אותו בנשימה עצורה, עד לעמוד האחרון, וגם, מכיוון שהיא אמרה שהיא קוראת מלחמה ושלום, אבל קצת נאבקת בתרגום, אז אני גם הייתי מתערבת ואומרת לה, שקודם כל זאת ממש בעיה לפעמים לצעירים וצעירות שרוצים להיכנס לקריאה של ספרות קלאסית, והם דווקא נופלים על התרגום היותר ארכאי ויותר מיושן, וזה באמת מבאס, אבל זה לא אומר שאי אפשר לקרוא קלאסיקות, להפך דווקא אני ממש ממש בעד, וזה ממש אדיר. פשוט לפעמים יש תרגומים יותר חדישים, ספציפית למלחמה ושלום לצערי אין, אבל אני כן הייתי מפנה אותה, אם היא כבר בקטע של טולסטוי, לתרגום של אנה קרנינה, של נילי מירסקי, שהוא יותר חדש מהתרגום של מלחמה ושלום, והתרגום של נילי מירסקי לאנה קרנינה הוא, וואו, הוא מדהים, ובכללי אנה קרנינה לדעתי ספר יותר קריא ממלחמה ושלום, יותר כיפי, תקנו אותי אם אני טועה, אני חושבת שאנה קרנינה הרבה יותר יזרום לה, אז אליה, אם את צופה בסרטון הזה, זאת ההמלצה שלי.